בין טיפות הגשם, כתבה ריקי זקן. מהר מהר, בין טיפות הגשם, נמהר. כי טפטף על הראש וטפטף על העץ. לא הייתי מוכן היום, הגשם הגיע פתאום. בטיפות קטנטנות. מהר מהר, בין טיפות הגשם נדלג. מהר נמהר, מטיפות הגשם להסתתר. צריך כבר כובע, צריך גם מטריה. הטיפות יהפכו הן לשלולית גדולה עוד מעט. מהר מהר, בין הטיפות נדלג. כי טפטף על האף וטפטף על הענף. נמהר להסתתר. טיפות קטנות הופכות לגשם מתחזק. ולא נעים להירטב. מהר נמהר מטיפות הגשם להסתתר.